ואקשן. שלום אריאל. שלום. שלום נייר אלומיניום. שלום. שלום. אוקיי. רגע. הסיפור הוא כזה. נייר אלומיניום אחד, שותפה שלו בבית, שבחדר הזה, טם טדם. פשוט יפה. פעם רציתם חדר מבריק? זו השיטה. ונקווה שסארי לא תחליט לרצוח אותנו מתוך שינה. אקשן. מה זה? היי. קורה. מה? אוקיי. אתה אמיתי? חנוך, מה זה? מה הבעיה? כן, אני אפילו לא יודעת איך להגיב. אתם עשיתם את זה? מה עשית? זה היה ככה. לא, אני... אתם לא נורמלים. מה, שיאמם לכם כאילו? מה עשיתם? מה, זה לא יפה? ומספיק. עוד שמישהו תספר לי מה קורה, שאני לוקחת סכין ב9, 8. מה, את לא אוהבת את זה? מה זה? מה זה? אריה, אני אביא לך מקום. טוב, אני חוזרת ב6. אני... חסר לכם שהחדר שלי לא במצב הרגיל. אני לא לך וזורק לרחוב. אני לא צוחקת. תפו לי את כוח היום, אני אראה כסף.